رجع رجع رجع. نحن عايزين قبل السيبة ركشنية شنية شنية هني رتسل عايزين لغير دمارة حال تخب ركشنية شنية نولي لك يهودي مكريم هني رتسل عايزين عايزين قبل مسكنوتا حال. ברור שיש לך, ראיתי שהתקרבת, כן. זה בדיוק. בדיוק. אני אגיד לך גם למה התקרבתי. בבקשה. כל הזמן הפחידו אותך, עיתונים וזה. עכשיו באתי מקרוב, ראיתי באמת. אתה לא פעם. ברור השם. אתם שומעים, היהודי ישר רחוק מפה מפחד של העיתונאים. ראיתי שהוא התקרב לפה, התחלתי, אני כבר מפחד ממנו. בסוף הוא אומר, ברוך השם, הוא ראה שאני לא מפחיד, אז מתקרב קרוב, ועכשיו הוא מעז לשאול אותי את השאלה הבאה. כן, מה השאלה? אני מפרס. כן. בפרס היה לנו חיים טובים מאוד, ומדינה מאוד יפה ומאוד טובה. הוא בא מפרס, היו להם חיים טובים מאוד, ועכשיו... מה שחומייני עשה לפרס, 14 פצצות אטום לא יכולו לעשות. מה שחומייני עשה בפרס, 14 פצצות אטום לא יכלו לעשות. עכשיו, חומייני התחיל את המהפכה שלו עם קלטות. חומייני התחיל את המהפכה שלו עם קלטות. ואני... אתה רומז עליי. יש לי 60 קלטות שלך. יש לו 60 קלטות שלי. איך לא פחדת? לא, גם מ... ומני. התחלת עוד מחכן, אתה לא היית שם. אה, זה פלסטיק רק, הוא לא פחד, כן? עכשיו. הרדיו הייתה בבוקר. המהפכה שלו הוא התחיל. מה יש לך? מה שאלתי ממישהו את השאלה, מאיזה רע? הוא אומר, אני לא הייתה להצליח כמוה. לא שומעים. הוא שואל, מה יש לי להגיד על זה שהמהפכה בפרס הייתה על ידי קלטות. אתם יודעים, חומייני כשהיה בחוץ לארץ בצרפת, הוא שלח קונטיינרים של קלטות, והוא הפיץ אותם אצל הפרסים, ובסוף הוא עשה לשח מת. למה? הם שמעו את הדברים שהוא אומר, וככה הוא בסוף עלה לשלטון. מה יש לי להגיד על זה? אני אומר לך שהוא עשה דבר חכם, אם הוא הצליח בדרך הזאת לשנות, לא להרוס. הוא הרס. עכשיו האלה כולם שיצאו לרחובות ועשו הפגנה, אומרים מוות עלינו שעמדנו מוות למלך. אני רוצה לשאול אותך שאלה. הקלטות שלי טובות? בסדר. אומר דברי תורה. אני רוצה לשאול את הציבור, הקלטות שלי טובות? כן! הקלטות טובות? כן! להפיץ עוד? כן! אתה רואה, הנה התשובה שלי. רק רגע, אבל אני תופס אתכם עכשיו על חם. רגע. רגע. איי, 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 איי. עכשיו תלך חומייני עובד. ולמה אחרי העיתונים קוראים לי חומייני? בעיתון קראו, בעיתון כתבו, זה לא היה בטהרן, זה היה בירושלים. אני שדיברתי אצל מג"ב, אמרו, זה לא היה בטהרן, זה היה בירושלים. איי, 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 להגיד דברי תורה זה חומייני. כל מי שאומר דברי תורה זה חומייני. שערפאת צועק כל היום ג'יהאד, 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 זה בסדר, איתו לעשות שלום, נוותר לו, ניתן לו הכל. הוא אומר ג'יהאד להרוג את היהודים, הוא אומר לא יוותר על שום דבר, זה בסדר. אני אומר שלום עם היהודים, שלום עם הגויים, שלום עם כולם. אני כל יום מתפלל, עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל. אני מברך כל יום בתפילת 18, ברך עלינו את השנה הזאת, נכון? וגם בסבע את העולם כולו מטובח. את כל העולם תסבע. לא רק אנחנו בארץ ישראל יהיה לנו חקלאות, לכל העולם. זה אנחנו אומרים כל יום. אנחנו מברכים ברכת המזון, מברכים את כל העולם. אנחנו רוצים שלום אמיתי.
אנחנו אין לנו בעיה. אנחנו רוצים לחיות בשלום, ואנחנו אומרים עלינו משבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית.